תשעה באב, שהוא יום חורבן בית המקדש, החמירו בו חכמים שאסור לא רק באכילה ושתייה כמו שאר צומות, אלא יש בו חמישה עינויים: אכילה ושתייה, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל ותשמיש המיטה. חמישה עינויים. רחיצה. אתם יודעים, יום תשעה באב הוא יום חם מאוד. והיום הרבה אנשים רגילים להתרחץ ממש בכל יום. ולא יכולים בלי זה. אף על פי כן, אי אפשר להקל להתרחץ ביום תשעה באב. חז"ל קבעו שאפילו להושיט אצבעו במים אסור. אמנם חז"ל לא אסרו אלא רחיצה של תענוג. אם אדם יש עליו לכלוך והוא רוצה להוריד את הלכלוך, הוא יכול לשטוף את המקום להוריד את הלכלוך, כי זה לא נקרא רחיצה של תענוג. אז לכאורה נאמר, אם אדם מזיע הרבה מאוד, גם כן זה נקרא שהוא רוצה להוריד את הלכלוך. אבל אי אפשר להתכחש לזה שאדם שמתקלח אפילו במים קרים, ביום חם, יש בזה תענוג, הוא נהנה מזה. אז לכן אי אפשר, אמנם אם יש בן אדם שהוא מתחיל להיות לו פצעים, שפשוף בבשר שלו, והוא מרגיש ממש רע מאוד מזה, זה כבר בגדר של איסטניס, זה ודאי שאפשר יהיה להקל. אבל שאר כל אדם, כמעט כל בני האדם שסובלים מהחום, זה לא מספיק כדי להתיר להם רחיצה ביום תשעה באב. בנטילת ידיים שחרית יש מחלוקת. הרמב״ם בהלכות תפילה דעתו שביום הכיפורים ובתשעה באב לא נוטלים ידיים שחרית בכלל, לא נוטלים ידיים. והרמב״ם כותב שבגלל זה גם לא מברכים בבוקר ברכת על נטילת ידיים, כי אין שם רחיצה. הרמב״ם כשהוא מסביר את סדר ברכות השחר, כך הוא כותב. יש, אפשר אולי, חשבתי פעם להביא ראיה שגם רשי ביומה סובר כך, אבל לא כל כך בטוח שזה ראיה מדברי רשי. בכל אופן, רוב הראשונים חולקים על הרמב״ם בזה, וסוברים שגם ביום הכיפורים ותשעה באב שאסורים ברחיצה, צריך ליטול ידיים משום רוח רעה, כיוון שהאדם הולך להתפלל, לא שייך שהוא יתפלל אחרי שהוא ישן, ולכן סוברים רוב הפוסקים שצריך ליטול ידיים. ככה כותבים התוספות, כך כותב רבנו יצחק אבן גיאת, כך כותב רבנו אברהם בן הרמב״ם. כנראה הוא פה מעניין שבדבר הזה הוא לא סובר כמו אבא שלו, הוא כותב ככה בספר המספיק לעובדי השם. כך דעת האור זרוע, הסמג, הרעבד בהשגות על הרמב״ם שם החולק עליו, ספר האשכול, הסמק, ועוד הרבה ראשונים סוברים כך שצריך ליטול ידיים בין ביום הכיפורים בין בתשעה באב. אבל כפי שאמרתי, השולחן ערוך פוסק שנוטל רק עד סוף קשרי אצבעותיו. למעשה גם בכל בוקר מעיקר הדין היה מספיק שניטול עד סוף האצבעות. לגבי נטילת ידיים לסעודה, גם כן יש בזה מחלוקת, מחלוקת גדולה מאוד בשולחן ערוך. אבל לגבי בוקר, הסיבה שאנחנו מקפידים ליטול כל בוקר עד הפרק לגמרי, לא רק את האצבעות, בגלל רבנו הארי. רבנו הארי כותב שהרוח רעה על הידיים לא יוצאת עד שיטול עד הפרק. אבל לגבי יום הכיפורים ותשעה באב, כתב המהר"י צמח, תלמידו של רבנו הארי, שגם רבנו הארי יודע שביום הכיפורים ותשעה באב מספיק עד סוף קשרי האצבעות, שאין בזה מחלוקת. לכן כך צריך לעשות, ליטול בבוקר, להיזהר ליטול, אם יהיה טיפה יותר לא נורא, אבל העיקר הוא ליטול עד סוף קשרי אצבעותיו, לדעת שזה העיקר, ואז כמובן אפשר לברך על נטילת ידיים. אמנם הרמב״ם סובר שלא מברכים על נטילת ידיים, לא נוטלים וגם לא מברכים, ולפי הרמב״ם אם תיטול זה לא יעזור שתוכל לברך. הרמב״ם סובר שלא תקנו
את הברכה בתשעה באב ויום הכיפורים. אבל קודם כל המנהג לא כהרמב״ם, המנהג ליטול ולברך, וגם יש אומרים שזה על מנהגו של העולם, וגם כיוון שהוא כן נטל, אולי בזה גם הרמב״ם יועיל לברכה. יש פה כמה צדדים, כמה סברות להלכה, אנחנו ככה נוהגים אבל, ליטול ידיים עד סוף האצבעות ולברך על נטילת ידיים. כשאדם הולך לשירותים, אם הוא נוגע במקומות המכוסים, גם כן הוא צריך ליטול ידיו עד סוף קשרי אצבעותיו. ואם הידיים שלו מתלכלכות, אז מותר ליטול כל מקום שמלוכ... לשטוף כל מקום שמלוכלך. כן. עכשיו, אחד הדברים שאסרו עוד חכמים בתשעה באב זה תלמוד תורה. תשעה באב אסור בתלמוד תורה. למה? כי כתוב בפסוק פיקודי השם ישרים משמחי לב. אבל כותבים הראשונים, כך נפסק בשולחן ערוך, שיש דברים שכן מותר ללמוד. מותר ללמוד ספר איוב, מותר ללמוד כל הדברים הרעים, יש בספר ירמיה כל מיני נבואות קשות, הנבואה שקראנו בשבת האחרונה, דברי ירמיהו, הנבואה, הפרק השני שם, שמעו דבר השם, חזון ישעיהו בן אמוץ, כל הפרקים האלו בירמיה, יש הרבה פרקים שמדברים תוכחה קשה לעם ישראל. אדם קורא את זה, קשה לו לבכות, רק לקרוא את זה. אז זה מותר ללמוד. אותו הדבר מותר ללמוד פרק אלו מגלחין במועד. זה פרק שלישי במסכת מועד קטן. שם המשנה מתחילה, הרי אסור להתגלח, אסור להסתפר בחול המועד. למה? חכמים גזרו שמה האדם לא יסתפר, הוא יחכה עד לחול המועד שהוא יהיה פנוי, הוא ילך להסתפר, הוא ייכנס לחג ככה בלי תספורת, זה לא כבוד החג. לכן קבעו חכמים, אתה רוצה להסתפר? תסתפר לפני החג. אז אומרת המשנה שיש כאלה שמותר להם להתגלח בחול המועד, אחד מהם זה אבל. אבל שהוא בערב יום, בערב חג לא יכול היה להסתפר, האבלות שלו נשלמה רק בחג, אז הוא יכול להסתפר בחול המועד. ואז שם הגמרא מדברת באריכות בכל ענייני אבלות. עיקר ענייני אבלות הם בפרק שלישי במסכת מועד קטן. ולכן את הפרק הזה מותר ללמוד בתשעה באב. יש, היו זמנים שהיו אנשים שהיו מפחדים, יש אנשים שפוחדים ממזל רע בצורה משונה מאוד. אנחנו צריכים לדעת גם בעין הרע, שזה דבר קשה מאוד, זה לא כפיד, לא כפדה בעדי. אדם זה לא צריך לפחד. מי שלא מתחשב בזה, לא יקרה לו שום דבר. ככה צריך לא לשים לב. עכשיו, יש כאלו שהיו מפחדים ללמוד מועד קטן. למה? בגלל שיש שם את ענייני האבלות, אומרים שזה לא סימן טוב. לא סימן טוב. מזל שעשו, תקנו את הדף היומי, הדף היומי אי אפשר לדלג. אז ממילא לומדים גם מסכת, ברוך השם, בזכות הדף היומי לומדים גם מועד קטן. אבל היו גדולי ישראל שדיברו נגד זה. אמרו, מה זה, תארו לכם, מסכת מועד קטן, לא לומדים אותה, הם מדלגים על זה. אז המסכת עולה לפני הקדוש ברוך הוא ואומרת, ריבונו של עולם, תראה, הם לומדים את כל התורה, רק אותי לא לומדים. מה יאמר לה הקדוש ברוך הוא, חס ושלום? אני אדאג שילמדו, שהם יצטרכו את המסכת הזאת, שיהיו אבלים, חס ושלום. ואדרבה, כן צריכים ללמוד. אדם לומד הלכות אבלות, חלילה לא אין לו מה לחשש שהוא יהיה אבל, אלא להפך, הוא לומד שהוא לא יצטרך לזה. לא יצטרך לזה. תארו לכם, הולכים לבית האבל, התקלתי בזה הרבה פעמים. יש הרבה הלכות אבלות ויש הרבה מנהגים גם כן. באים, אנשים לא יודעים כלום. לפעמים יש שאלות קשות שצריך באמת לשבת ולעיין. אבל לפעמים אתה בא, אתה רואה, מדבר איתם דברים הכי פשוטים, לא יודעים כלום. למה? אנשים לא רוצים ללמוד הלכות אבלות. אבי מורי היה מנצל, אני זוכר כשהייתי ילד, הוא היה נותן שיעורים כל לילה, הוא היה מנצל את זה את שלושת השבועות, ללמד הרבה הלכות אבלות. חלק גדול מהשיעורים שלו היו הלכות אבלות, זו הזדמנות ללמד את ההלכות האלה. בכל אופן, כמו שהאבל, ההלכה הזאת קיימת גם באבל, הוא אסור בתלמוד תורה, גם בתשעה באב אסור בתלמוד תורה, אז כמו שאמרתי, פרק אלו מגלחין מותר.
אבי מורי היה רגיל להתפלל בתשעה באב, כל מי שהיה לידו יודע את זה, היה יושב וממרר בבכי. אני זוכר את השנים שהוא היה שליח ציבור בעצמו, איך כל כך זה היה לוקח הרבה זמן, כי בכל משפט הוא היה מפסיק והיה בוכה ובוכה נורא, אבל נורא הוא היה מרגיש על חובן בית המקדש. אדם גדול מבין מה זה גלות השכינה. ואחר כך שהוא היה גומר את התפילה, היה הולך לבית, וישב על הארץ, ולומד פרק אלו מגלחים. היה כמה שנים שאני ישבתי איתו, חברותה, היינו יושבים, ולומדים פרק אלו מגלחים. ואפילו כשהוא לומד, לכאורה הוא כבר לא חושב באותה שעה על תשעה באב, כל הזמן היה יורד לו דמעות מהעיניים. אני זוכר לפני הרבה שנים שהיה לו בעיות קשות בעיניים, והרופא הזהיר אותו, אמר לו אל תבכה, תדע לך בכי מאוד מזיק לרפואה של העיניים שלך. אז היה אומר לי, לא, אני התשעה באב הזה, אני לא אבכה, אני לא אבכה, אבל רק היה מתחיל, הוא לא היה מסוגל להתגבר על עצמו, היה בוכה ובוכה בלי הפסקה. כמה שהיינו אומרים לו די די, לא היה עזור שום דבר, בוכה ובוכה בלי הפסקה. היה מרגיש מה זה צער של חורבן הבית. בכל אופן, כמו שאמרתי, ללמוד פרק אלו מגלחין זה דבר טוב מאוד, דרך לנצל את ההזדמנות הזאת של יום תשעה באב ללמוד את זה. וכן יש מדרשים, יש גמרא במסכת גיטין כמה דפים, שהגמרא מספרת את כל הסיפורים של חורבן בית המקדש והלקח שאנחנו צריכים ללמוד מזה. צריכים, כדאי ללמוד את הגמרא הזאת. אבי מורי היה מתיר לקרוא בתשעה באב לילדים ספר יוסיפון. יוסיפון זה ספר היסטוריה גדול מאוד, אבל יש לו חלק ממנו, כמה פרקים, שהוא מדבר ממש על כל מה שקרה בחורבן. הוא, יוסיפון, היה קצת כנראה, או שהיה מפחד מהרומאים, או שהיה חבר שלהם, אני לא יודע מה, יש שם כמה דברים שהוא קצת מלמד עליהם יותר מדי זכות. נגד זה, יש דברים שזה נגד הגמרא שלנו. מה שהוא כותב על טיטוס ומה שהגמרא כותבת על טיטוס. אז כמובן לא צריכים לשמוע לו במה שהוא כותב נגד הגמרא שלנו. אבל עצם הדבר, התיאורים שלו על החורבן, אבי מורי היה מרשה לילדים בתשעה באב לקרוא בספר הזה. היה אמר לנו תקראו בספר הזה כדי שנדע מה היה בחורבן. יש במדרש איכה. מדרש איכה יש הרבה סיפורים שם, אבל יש סיפורים שהם ממש מעוררים שמחה, אפשר להגיד. אני זוכר שאבי מורי היה נותן פה שיעור כל יום שלישי, ופעם הוא ישב בשיעור והוא אמר מה אסור ללמוד במדרש איכה. והוא סיפר שם כל מיני סיפורים שהמדרש מספר על חוכמתם של בני ירושלים, והציבור ישבו וצחקו וצחקו, היה מאוד מצחיק מה שהמדרש שם מספר, איך הם היו חכמים מאוד אנשי ירושלים, ולעומת אנשי ביתר שלא היו חכמים, ככה מסופר שם במדרש, ולכן הייתה קנאה ושנאה ביניהם. אז הוא אמר בשיעור, תראו מה שאני מספר לכם עכשיו, אתם רואים, נכון זה מצחיק, אל תלמדו את זה ביום תשעה באב, זה אסור ללמוד בתשעה באב, צריך לדלג. אבל הדברים האחרים שם, התיאור של החורבן, ודאי שכן, יש גם בתלמוד ירושלמי בכמה מקומות סיפורים נוראים על החורבן שכדאי ללמוד אותם. עכשיו ישנה שאלה מעניינת, בן אדם שכל ימיו הוא נזהר מביטול תורה, הוא לומד תורה, יהודי קובע עיתים לתורה שעתיים שלוש, לומד כל יום ארבע חמש שעות, לומד אברך לומד כל היום, והנה מגיע תשעה באב, שואל אותו אחד שלומד תורה, האם אני מחויב ללמוד? אולי נגיד תשעה באב פטור מתלמוד תורה, אני פטור, אני רוצה ללכת לישון, לשכב במיטה כל היום, לא רוצה ללמוד. אז יש לי איסור של ביטול תורה? לא, אני פטור מתלמוד תורה. מה שאני אומר, לא, אתה חייב, אמנם אסור ללמוד דברים טובים, אבל דברים רעים אתה מחויב ללמוד ביום תשעה באב. זאת אומרת ככה, לפי הצד הראשון שאמרנו, זה אופציה. אתה פטור לגמרי מתלמוד תורה, אין איסור ביטול תורה, אבל אם אתה רוצה ללמוד, בכל זאת, תקרא בדברים הרעים, זה אופציה, אבל באמת אתה פטור. או שנאמר שלא, אתה חייב בתלמוד תורה, כמו כל יום,
מצוות תלמוד תורה לא פסקה ביום תשעה באב, אלא מה? שאסור לך ללמוד בדברים אחרים, רק בדברים הרעים. זו שאלה. הריטב"א במסכת מועד קטן משמע מפורש מדבריו שתשעה באב פטור לגמרי מתלמוד תורה. כך כותב השיבולי הלקט בשם הגאונים. הוא מביא שהגאונים סוברים שלא מברכים ברכות התורה בתשעה באב. למה? כי הוא פטור מתלמוד תורה. השיבולי הלקט חולק עליהם ואומר צריך לברך ברכות התורה. למה? כי צריך ללמוד בדברים הרעים. לכאורה השיבולי הלקט סובר שחייב בתלמוד תורה, אבל זה אפשר גם כן לדחות. אפשר להגיד שזה דומה לנשים בברכות התורה. בכל אופן, הריטב"א כותב בפירוש שפטור. אבי מורי מעריך בזה בעניין אבל, וגם לפני הרבה שנים, לפני 50 שנה, היה קובץ שנקרא כל סיני. שם הוא כתב, וגם אחר כך בחזון עובדיה גם, הוא כתב את זה על תשעה באב, שלפי דעתו, המסקנה שלו, שחייב בתלמוד תורה. אני זוכר, כשאימי מורתי נפטרה, אז הגיע לנחם הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך. ולפי ההלכה, אתם יודעים, כשנכנסים לבית האבל, צריך להיזהר, לא להתחיל לדבר. צריך קודם כל האבל פותח, ואחר כך מותר לענות לו. ככה זה תמיד. אז הרב אוירבך ישב ושתק, וחיכה שאבי מורי יפתח. הוא היה במצב רוח מאוד לא טוב, הוא היה בצער גדול, והיה כמה דקות של שקט, ואז הוא פתח והתחיל לדבר, ואז הרב אוירבך ענה, התחיל להתפתח שיחה מאוד מעניינת, ואז הוא אמר הרב אוירבך את החקירה הזאת. הוא שאל את החקירה הזאת, האם אבל פטור בעצם מתלמוד תורה, פטור לגמרי, רק שאם הוא רוצה יכול ללמוד דברים הרעים, ושהוא נאמר שלא, שהוא חייב ללמוד בדברים הרעים. הוא שאל את השאלה הזאת, הוא אמר שהוא מצא בחידושי הריטב"א שכותב שמשמעות הדברים שלו שתשעה באב פטור לגמרי.